נסעה הרכבת, ומכל הדברים אותה אני אוהבת. לא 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 לא. יש לי גלידה הכי טובה, הכי טובה ומשובחה, נו ממנה ילדים קוקו, אהה. גלידה טובה, יש לי גלידה הכי טובה, הכי טובה ומשובחה, נו ממנה ילדים קוקו, אהה. גלידה טובה, בתל אביב בכל פינה שותים גזוז, אוכלים גלידה, נונה נונה משלי, גלידה מנה, גלידה טובה. אני עומדת במעגל ומביטה סביבי, אני מושיטה את ידי לחברה שלי, ביער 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 נרקוד נרקוד, ביער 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 נרקוד. אני עומדת במעגל ומביטה סביבי, אני מושיטה את ידי לחברה שלי, ביער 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 נרקוד נרקוד, ביער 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 נרקוד. פעם הייתי פעם הייתי בתימן, שם ראיתי שם ראיתי כושי קטן, והוא לובש לו כובע לבן, והוא יהיה לרותי חתן. פעם הייתי פעם הייתי בתימן, שם ראיתי שם ראיתי כושי קטן, והוא לובש לו כובע לבן, והוא צנה, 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 נס ציונה. אם פעם היו יודעים שהמילה צנה תתחרז עם נס ציונה, היו אומרים זה לא יכול להיות, כי צנה זה הדבר הכי קשה שהיה לנו במדינה הזאת, אבל גם אותו עברנו. ואנחנו כאן, גבירותיי ורבותיי, הערב נספר לכם סיפורים שלא יאומנו כי יסופרו. למה? כי איך זה יכול להיות שבמקום הזה, שסביבו היה מחנה פליטים לכל דבר ועניין, הפך להיות מקום מפואר שקשה מאוד להשיג בו בית פחות ממיליון דולר. תסבירו לי את העניין הזה. על הבמה אנחנו כבר נמצאים עם האחים צנחני ועם יאיר דלל. גולן, ערן, אופיר. שלושה שאי אפשר להבדיל ביניהם, והאימא שלהם בבוקר התקמה ואומרת אבדאלה כוונק. אבל לאלה אי אפשר להגיד אבדאלה, הם לא יבינו על מה אתם מדברים. גבירותיי ורבותיי, סיפורי מעברות נס ציונה, הימים הם ימים של קום המדינה. והנה המדינה קמה, וכבר יש לנו מדינה, אבל אין לנו עם. מה בן גוריון אומר לשלמה הלל? לך תביא לי עם. ושלמה הלל לוקח את הדברים כהווייתם ומביא עם. ומביאים אנשים מכל מקום אפשרי, מאירופה על כל מה שקרה בה, מהמזרח, מעיראק, מתימן, מאיראן, ממקומות שאנשים לא חשבו אי פעם להגיע למקום הזה, ו900,000 איש במשך שנה אחת מגיעים לארץ הזאת, כשבארץ יש פחות מחצי מיליון נפש. חצי מהמדינה הופכת להיות שלוש פעמים מדינה. הנה יש לנו כבר למעלה ממיליון, מיליון וחצי אנשים בשנה אחת. מהפכה. ואז אותם הימים אשכול הוא האחראי על הקליטה, ולובה אליאב הוא האיש שתומך בו ועושה את מה שצריך לעשות, ומגיעים אנשים מכל מקום במטוסים, באוניות, בכל מיני אמצעים, והנה אין מקום, אין מקום. וכששלמה הלל רוצה להגיד לאשכול, אני הולך להביא עוד אנשים, הוא אומר לו, כמה יש לך שם? הוא אומר לו, אולי 10,000 אני אביא. אז אשכול אומר לו, אתה מגזים, אבל אתה יודע מה? תגיד להם לחכות, אין לנו מקום. הנה כבר כל הבתים הנטושים, מלאים,
כל החדרי מדרגות באלנבי מלאים, חדרי מדרגות במקומות אחרים מלאים, אין לנו איפה לשים אנשים, אנשים גרים חדר על חדר בתוך, אי אפשר, די, נגמר, אל תביא אותם, תגיד להם לחכות, עוד שנה, עוד שנתיים, נתארגן ושיבואו. והנה שלמה הלל הולך ברחוב, ברחוב בן יהודה, ואת מי הוא רואה? האדון בן גוריון יוצא מרחוב קרן קיימת, שהיום קוראים לזה שדרות בן גוריון, והוא אומר לו, שלמה, אתה פה, חשבתי שאתה בעיראק. אז הוא אומר לו, לא, אני פה, אבל אני רציתי לחזור, להביא עוד. הוא אומר, נו, ומה אשכול אומר? אז הוא אומר, אשכול אומר שיחכו עוד שנה, שנתיים, אין מים, אין אוכל, אין כלום. אז הוא אומר, אשכול צודק, לך תביא אותם. ומגיעים לא 10,000, מגיעים במכה אחת 120,000 איש רק מעיראק, 50,000 מבולגריה, מגיעים מתימן, מגיעים מרומניה, מגיעים מהונגריה, מגיעים וממלאים את הארץ הזאת באנשים שלא ואליאב קורא להם צונאמי של בני אדם. לא יודעים מה לעשות עם האנשים. וכל אחד ויורדים מהמטוסים, אנשים עם כל מיני תרבושים ועניינים וכובעים וכל אחד בלבוש שלו, וכל אחד מדבר בשפה שלו, וזה מדבר רומני, זה מדבר הונגרי, זה מדבר פולני, זה מדבר תימני, זה מדבר... וכולם מבינים אחד את השני. היום כולם מדברים עברית, אף אחד לא מבין אחד את השני. ואתה שואל את עצמך, איך זה קרה כל הדבר הזה? והנה יורדים מהמטוס, איך קוראים לך? איך קוראים לך? סלח, עכשיו אתה משה, תיכנס. איך קוראים לך? ג'ולט, עכשיו את קרמלה, תיכנסי. איך קוראים לך? ויקטוריה, עכשיו את יהודית, תיכנסי. איך קוראים לך? אליאס, עכשיו אתה אליהו, תיכנס. איך קוראים לתינוק? יוסף. יוסף? אני, התינוק, יושב בזרועותיה של סבתי, תינוק בן 3 שכבר עברנו מאות קילומטרים ברגל, בכל מיני צורות, בכל מיני עניינים, ואני כבר ישן, כי כמה אפשר עוד לסבול? אני יצאתי מעיראק בן 3, אני מגיע עוד מעט בן 4, והנה, איך קוראים לתינוק? יוסף. יוסף? יוסף. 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 שישאר יוסף. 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 אני היחיד במשפחה שלא החליפו לו את השם. אנשים מסתובבו, אחד על השני מסתובבים, אומרים, תסלחי לי גברת, אולי את יודעת במקרה איך קוראים לי? אנשים לא מבינים מה נפל, בין כמה התינוק? מסתכלת עליו סבתי ובלי להניד אף אף ואומרת לו, הוא בן 10. מסתכל הפקיד עליי, על התינוק ואומר, כבר ראיתי יהודים מגיעים מגולה דבויה, ממקומות נידחים, מזי רעב, מסכנים, אומללים, אף פעם לא ראיתי עיראקים, הם כל כך קטנים. הם כל כך מצומקים, הם כל כך קומפקטים כאלה. נו טוב, בן 10, בן 10, רשם בן 10, נכנסנו. הכל היה יכול להיות טוב, אלמלא בגיל 12 ואני בכיתה ו', קיבלתי צו גיוס לצבא. עכשיו, הסבתא שלי חשבה שאם אני אהיה פחות מגיל 10, ייקחו אותי לקובוס. ייקחו אותי לקובוס. לקובוס, היא לא תיתן שיקחו אותי לקובוס. קובוס זה כמו בסוהר, בסוהר, לוקחים את הילדים, לא מחזירים. לא, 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 לא. וככה אנחנו נקלטים ובאים ולא יודעים את נפשנו, ואוהלים, פרדס חנה, אפולה, עין שמר, חדרה, פתח תקווה, עמישב, כפר סבא, נס ציונה, רחובות, קובבה, זרנוגה, כל השמות האלה שאנחנו לא ידענו באיפה זה בא בכלל. אוהלי סיירים בהתחלה נכנסים, סבתא שלי ואני נכנסים בזחילה אל תוך האוהל, כי עכשיו רק הגענו ויש שם שתי כאלה, שתי מיטות. מה זה מיטות? זה שתי תלוליות של אפר שגירפו אותם ככה יפה במגרפה ושמו עליהם שני בדים, זה נראה כמו שתי חלקי קבר כזה, חלקות קבר כאלה, ושמסודרות. ואנחנו ישנים, ואני מחבק את הסבתא שלי, וזה הלילה הראשון שלי בארץ ישראל. והנה, אני שומע את הסבתא שלי אומרת, שמע ישראל, שמע ישראל, הגענו לארץ ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ולא הבנתי מהי ההתרגשות, כי למחרת כשהיא פותחת את היריעות של האוהל ומסתכלת, בדרך אמרו לה, לאן את רוצה גברת? היא אמרה, ירושלים. אמרו לה, תעלי למסעית. אתה אדוני, רמת גן, תעלה למסעית. ואת גברת, רמת גן. תכנסי, רמת גן, רמת גן, רמת גן, רמת גן, רמת גן.
לאן? תל אביב, תל אביב, תל אביב. פותחת ירושלים. איפה ירושלים? מישהו צועק לה מרחוק, גברת, זה פרדס חנה. פרדס חנה? וי, מה תתחנה ומה תתחנה ומה תתחנה. ישר הבינה שתמות חנה. חנה זה אחותה הגדולה. היא אומרת, היא בטח ארגנה לי את הצרה הזאת. מאיפה אני באתי עכשיו? למה? ואנחנו פה מתחילים להבין שהדברים לא כמו שהיו צריכים להיות. והנה, לילה, רוח, גשם משפיל, גשם מבהיל, גשם מבחיל, קר, רוח ועוד רוח ועוד רוח, ואני מתעורר וחושב שאני מת, ושכבר כיסו אותי, ואני רוצה לצאת, ואני לא יכול, כי האוהל נפל עלינו, וסבתא עוד ישנה, ואני צועק, ואני שואג, ואני פוחד, ואני מקיא, ואני חושב שלעולם לא יצא, ואני נחנק, ואז מוציאים אותי הגיבורים, הגברים של המעברה, ולוקחים אותי לאוהל אחר, ומייבשים אותי במגבת רטובה. אז היום, גבירותיי ורבותיי, אנחנו נדבר איתכם דיבורים כאלה שתבינו שמה שאתם יושבים עליו, שנקרא כיסא מרופד, קורסה, עוד לא הייתה אפילו מילה כזאת בעברית קורסה. עוד נדבר על מילים עבריות, למשל, אסלה. אסלה זו מילה שלא הייתה. היה בור גדול באמצע המעברה, היו עליו שני קרשים וצריפון. וחרחת נחשח, ברחתה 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 ברוח, תחת לחתה, נצח, נצח, ועומדים כולם בתור ומחכים שמתי כבר אפשר יהיה להיכנס או לצאת. יכולת להיכנס לפעמים, אתה לא יצאת כי הרבה אנשים נפלו. ולך תמצא אותם, אחר כך כולם כמו גלידה. זה היה המקום שממנו צמחה מדינת ישראל. גבורה שלא הייתה בשום מקום. זה היה הקטע ההירואי ביותר של הציונות, ואין בלתו. כי הציונות קיבלה מנה אחת אפיים של מאות אלפי ציונים, 2 מיליון אנשים מגיעים בסופו של דבר, כולם עוברים את המעברות, 230 מעברות במדינת ישראל קמות, אוהלים, אוהלים, צריפונים, צריפונים, בדונים, פחונים, מה שאתם רק רוצים, הכל עם נים, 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 כדי שזה ייראה יפה, כמו פוצקלה, מוצקלה, בוטקלה, לא קוראים לזה פחון או צריפון, לא צריף, פח, עמה, קוראים לזה נים, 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 זה יותר יפה. והמילה מעברה מחליפה את המחנה, והנה לכם היום סיפורי מעברות. ואנחנו נתחיל. גבירותיי רבותיי, סיפורי מעברות, ובמיוחד היום, לכבודה של העיר נס ציונה, הכי משגשגת בארץ והכי נדרשת, אנחנו היום נראה לכם איך הופכים מצב קשה למצב מעולה מאוד. בבקשה. מה אני עושה פה לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל, מכל הצדדים אני שומע, סלח, פה זה ארץ ישראל, פה זה ארץ ישראל, יא סלח, פה היה דוד המלך חי, פה אתה תחיה גם כן אינשאללה, בארץ ציון כדבר אדוני. אך יא רבי יא רב, אך יא ולי יא ווי, איפה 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 ארץ ישראל. אני רוצה להזמין לבמה את מאיר חיית. מאיר חיית הגיע בן 5 מבגדד, עיראק, השנה היא 1951. אני רוצה להזמין לבמה את מהנדס אליהו קרמלי, הגיע בשנת 1950, עלה לארץ מטהרן, היה בן 13. אני מבקש להזמין לבמה את מדלן שמעיה, חקלאית, עובדת מכון וולקני, נולדה בשנת 1931, מגיעה מעיראק בשישי לשישי 1951, ממש היום מגיעה, והיא בת 20. אני מזמין לבמה את דוד שלום, לשעבר ביטה, הגיע לארץ בשנת 1949,
הוא היה בן 5. הייתה לי דודה אחת, דודה רבקה, שהייתה אומרת, וואי, אבדאלק, לא ראיתי אותך מאז שהיית בן 5. באמת לא השתנית. יעקב בלס הגיע מעיראק בשנת 1951, והוא בן 9. כדי שתבינו, משפחת בלס באה מבלס, ובלס זה לא עיר, ובלס זה לא שכונה. בגלל שאנחנו היינו בעניין של האנגלים, בלס היה פלס, ופלס היה ארמון, והם נחשבו לאנשים שגרו בארמון, אז קראו להם המשפחה שגרה בארמון, משפחת בלס. היי לכם. חנינה ביבי עלתה מעיראק בשנת 1951. היא הייתה בת 16 ומוכנה כבר לחתונה. אני רוצה להזמין לבמה את אלוף משנה דוקטור ניסים יחזקאל. דוקטור ניסים יחזקאל הוא הסברי היחיד פה, כי הוא נולד בשער עלייה, והוא נולד בבית החולים חדרה, ובגיל שנה הגיע למעברת נס ציונה וחי בה עד גיל 7. ועכשיו אני מזמין לבמה את יואב בלס. יואב בלס שהוא היה פואד, אבל פואד נהיה בלס יואב. הן לכם החלפת שמות. הוא הגיע מבגדד בשנת 1951, והוא בן 6. שאול עמית הגיע ב-1950. גם הוא הגיע מבגדד, אבל הוא לא זכה לעלות עם הסבתא שלו, הוא זכה לעלות עם הדודה נזימה. והדודה נזימה הייתה יחד איתו כל השנה הראשונה בלי אבא ובלי אמא. אני רוצה להזמין לבמה את יוסף יוסי שבו. יוסי שבו, הגיע יוסף, גם לו לא החליפו את השם. יוסף שבו הגיע לארץ ממצרים בשנת 1950, והוא בן 10. אין לכם, גבירותיי ורבותיי, אלה ילדי המעברה. אך יאללה ויאללה, יוסי, אתה מגיע בגיל 10 ואתה יורד מהאונייה עם כסף, אתה בא עם כסף, איכשהו ההורים הצליחו להגניב, לא כמו אלה ממצרים שחיכו עד שנת 1956 וקיבלו הוראה מנאצר, תוך 48 שעות אתם עוזבים, וכל המצרים היו צריכים, פשוט היהודים היו צריכים לעזוב ולהגיע לארץ. אתה מגיע עם אבא עם חלום ציוני. אבא, אנחנו מגיעים פה בינואר 50 ל... קראת לזה מחנה סן לוקס, קראו לזה. זה שנכנסת היה סן לוקס, אבל עברנו למעברת באר יעקב. זה היה בתחילת שנות ה-50. אבא שלי ביקר בארץ, הגיע עם רכבת ממצרים לתל אביב ב-46, הוא ידע מה קורה בארץ, הוא גם ידע עברית, סך הכל הוא הגיע, הוא ידע מה קורה, וידע גם את שערי הבורסה של הדולרים. את הכסף הוצאנו ממצרים, היינו צריכים להוציא את הכסף ממצרים, גם לא הרשו להוציא כסף,
אמא שלי הייתה בהיריון, תפרנו חגורות סביב להיריון, כל הדולרים. אני, בן הבכור, מעיל עם מטבעות זהב בכיס, תפור בתוך המעיל. מגיעים לארץ, גם בארץ עוברים את ה-DDT, הכל, אבל עוברים הכסף. עכשיו, השער הרשמי לדולר היה 30 גרוש, והשער בשוק השחור היה לירה ו-20, פי 4. יהודי לא הולך לי עכשיו לזה, אז אבא שלי כל פעם היה מוציא חלק מהדולרים, עד להתקיים במעברה, מוציא את הכסף, הולך לפרוט, חוזר. עד שיום אחד חבר שלו אומר לו, תשמע, למה אתה כל פעם מביא 10, 20, 100 דולר? תביא את כל הכסף נפרוט ותכניס לבנק. שם לו מערב, הגיעו המשטרה, לקחו לנו את הכסף. אמיתי. רק רגע, תשמע, אני אראה לך משהו. הבאתי את המסמכים, החרימו לנו את הכסף, שהיה אמור לקנות דירה, שהיה אמור להתקיים, לקחו את הכסף ולא החזירו עד היום. הנה, קבלה, מה שנקרא קבלה. אף אחד לא חתום על זה. כתוב רק מחוז, מטה מחוז חיפה, וזה לא נייר של מטה, זה סתם, שמו לו חותמת, ובזה הנני לאשר שבתאריך 30/1/50, החרמתי בחיפוש, וואי וואי וואי, הוא מאשר שהכסף הזה יש לו גם כתב של גנב. זה הבן אדם בשלושים, וקוראים לו גם חופי, כמו כן, הוא היה עלינו. הבן אדם עשה נייר כאילו. יש ראשי ערים שמואשמים בכל מיני צרות. זה ראש עיר שעשו לו צרות. יש ראשי ערים שאומרים עליהם גנבים. זה ראש עיר שגנבו ממנו. אוקיי? עכשיו, לא רק זה, יש פה מסמך שאחרי כמה חודשים קוראים לו לדון ועוד רוצים לתת לו קנס עוד. עכשיו זה גם כן מסמך קרקאו, זאת אומרת שזה לא שווה שום דבר, כי זה לא מסמך של מדינת ישראל עם נייר מכתבים של משטרת ישראל, זה פשוט הבן אדם לקח מכונת כתיבה, חכם, כתב למעלה משטרת ישראל, זה מסמך מזויף לחלוטין. וכותב פה מחוז אללה וזה וזה, לכבוד משה שבו. שבבו, אללה ירחמו. בית עולים, כך קראו לזה באר יעקב, מחנה דף, דלת. החרמת הדולרי, מכתבך מתאריך 15/6, זאת אומרת, גם עונים לו, כן? בתשובה למכתבך, תחת האסמכתה, הנני מבקש לסור למשרדנו על מנת לסדר באופן סופי את עניין הדולרים שהוחרמו על ידי, לא כתוב מי, מישהו בעבר, כן? לא כתוב גם מי, כן? אסיר תודה יהיה, הוא יהיה אסיר, אם היינו יודעים איפה הוא. אסיר תודה יהיה אם תופיע או תשלח את תשובתך בהקדם למשרדי. מפקח ראשון אברמסון, הוא היה עלינו. עכשיו זה הכסף שהיה אמור לקנות דירה. המזל שאת הזהב לא הלך לפרוט, אז היה לנו לפחות כסף לקנות דירת עמידר בבת ים עם הזהב שהיה לנו. אבל זה חלק מההוויה שהייתה. לא רק זה היום מעודדים להביא מטבע חוץ, לקחו לנו, אבל זה היה חלק מה... יוסי שבו, סיפור ראשון. פואה, תן לנו עכשיו רגע אחד, ניקח רוורס, אתה לא בא ממצרים, אתה בא מעיראק, ואיך אתה יוצא מהבית, והנה, יאללה, יש טיסה. אנחנו היינו בבגדד, בעיראק. נהג מגיע אלינו בשעות הארבעים, בערך 5-6 בערב. תעלו לאוטו, היינו לבושים, מחוייתים, אני, אבי ואחי. עלינו לאוטו, נסענו לשדה. בשדה תעופה, אנחנו הולכים לביקורות כאלה, פוגשו... לא היה אז דיוטי פרי בעיראק משהו? לא. לא דיוטי פרי, לא כלום? לא היה, לא דיוטי פרי ולא כלום, היה 15 קילו במזוודה וזהו. אנחנו מגיעים לשדה תעופה ואחד המוכסים, הכיר את אבא שלי מעוד מועד, והוא שואל אותו, אבו סבח, ואין בתרוח? מה אין תאון זה ילמליק? בתרוח תאכל רמל ותאכל חרב? לאן אתה הולך? אתה כאן חי כמו מלך, מה, אתה הולך לחיות בלאכול חול? במלחמות. אבא שלי כמובן לא התייחס, המשכנו הלאה, לקחו אותנו את כל הביקורות, עלינו לטיסה, אחרי כמה שעות נוחתים בארץ, במדינת ישראל. אנחנו מגיעים לשדה תעופה בלוד, מלוד קוראים שמות, מעלים אותנו למשאיות, לוקחים אותנו,
מסעיות, מסעיות שהיו. זה לא כמו היום, אם יש לזה תקן, אין לך תקן. אין לך תקן אם אין לך חגורה, ואין לך תקן אם אין לך ריפוד. שום דבר כמו... ואין לך מעגל סגור, ואין לך שטיחים מקיר לקיר. שמים אותך במסעית, אתה עולה ככה, מחזיק בסולמות, ויאללה. כל אחד מחזיק אחד בשני, ביטוח לא היה אפילו. ואז אנחנו מגיעים לשער עלייה. בשער עלייה אנחנו באים לקליטה. וקולטים אותנו, מכניסים אותנו לתוך חדר, שואלים שמות, מחתימים את אבא שלי על 3 מיטות, 3 מזרונים ו3 שמיכות. אותנו מכניסים לחדר, תורידו את הבגדים העליונים, תרימו ידיים למעלה ומרססים אותנו ב-DDT. מי שזוכר, זה היה לא נעים, בכלל לא נעים. אחרי זה מפנים אותנו לאיזשהו צריף, ואנחנו יושבים שם 3 ימים בצריף בשער עלייה. אחרי 3 ימים קוראים שמות, נותנים לאבא שלי את הפנקסים של התלושים של האוכל. מי שהיה במעברה וזוכר, זה התלושים, הילדים מקבלים צ'ופרים והמבוגרים מקבלים פחות. ואז יש סידור, כמו סידור עבודה, קוראים לאנשים ואומרים להם, יש למעברת נס ציונה, יש מעברת זרנוגה, יש חירייה, יש זכייה, ויש כל מיני מעברות. אבא שלי החליט, שלף נס ציונה. כי זה נשמע טוב, זה נשמע אשכנזי. לא, כי זה היה הראשון, אז הוא זכר. ואז הגענו למעברת נס ציונה, במסעית כמובן, עם כל הציוד שלנו, עוד 3 משפחות היו איתנו. באנו למעברת נס ציונה, שזה היוניברס היום. היו שם 3-4 אוהלים. ואנחנו מחכים בשמש שיבנו לנו אוהל. האוהל, כמו שאתם בטח ראיתם פה בתמונות, זה כמו בצבא, הרצפה היא מחול, יש שירותים במרחק של 50-60 מטר, קליעה למטרה. אלה היו השירותים, מקלחות לא היו, מי שרצה להתקלח, התקלח בתוך הפיילה, בתוך האוהל. שירותים צריכים לחכות בתור. מי שרוצה לעשות כלים, לוקח את הכלים שלו, ורץ 50-60 מטר קדימה, יש שם קערות ציבוריים, עושים כלים וחוזרים לצריף. כעבור כמה ימים, אבא שלי עם 2 ילדים, האמא שלנו נשארה בחול, אין לו אף אחד, אין מה לעשות איתנו. היה מנהל מעברה, קראו לו שמעון. אבא שלי הלך להתייעץ איתו, מה אני עושה עם הילדים, מה אני עושה איתם? אז הוא אומר, תשמע, הכי טוב, בואו ניקח אותם לקיבוץ. אבא שלי השתכנע, רשם אותנו בקיבוץ בצפון הארץ, לקחו אותנו לקיבוץ, שם עברנו עוד פעם קליטה. הלבישו אותנו טרנינגים עם הגומיות בידיים וברגליים, גילחו אותנו קרחות. היום לא צריך לעשות את זה. יש היום, מה שנקרא, הבאתי מהבית. היום זה מודרני. ואז, אומרים לנו, יש לכם הורים משנים. זאת האמא המשנית, זה האבא המשני. תרצו משהו, אתם פונים אליהם. כמובן לא ידענו עברית. האוכל, אנחנו לא רגילים אליו. ואז ירדנו במשקל. לצערי קיבלנו גם דלקת עיניים. ובין זה לזה, אבא שלי, כל ראשון וחמישי, נוסע לשער עלייה, לראות מי בא מעיראק. אז היה פעמיים בשבוע טיסות, באים לשם. כעבור 3 חודשים, האמא שלי מגיעה עם המשפחה שלה, עם האבא והמשפחה שלה. היא אומרת, איפה הילדים? לי קראו פועד ולשני קראו סבח, לאח השני. כשבינתיים בקיבוץ החליפו לנו שמות. אותי קראו יואב, ולאחי קראו יואב, אורי. היה אחד שקראו לו גם כן סבח, והלך לקיבוץ, ואמרו לו, אתה יודע מה? עכשיו קוראים לך משה. אמר, בסדר. הגיע הביתה מהמעברה, אחרי שבדיוק במקום הזה שהוא קיבל את ההוראה, האמא שלך הגיעה, והוא חוזר הביתה למעברה, לבית שלו, והאמא שלו אומרת לו, אי, אבדלק, סבח, שלונה, כזה. לא, אני משה. אז היא אומרת לו, אבל יש לך כבר אח משה. ואין עליק. ואז האמא שלי מגיעה, היא רוצה לראות את הילדים שלה. והיא מתעקשת, אני עכשיו רוצה לראות את הילדים שלי. אמא שלי מגיעה עם האבא ועם הסבא שלי, זכרו לברכה,
ישר לקיבוץ. היא רואה אותנו מרחוק, אומר, בדלכם, הדה פועד, הדה סבח, מה אקלתם? ישראל, מה בי אקל? אשכון שולו, הולו אני. מה זה, אין אוכל בארץ הזאת? למה? איך אתם נראים? בדלכם, מה עשיתם למלואדי? אני רוצה את הילדים שלי. מה עשיתם לילדים? תביאו אותם אליי, אני רוצה לקחת אותם. לקח אתכם. ואז לצערנו הרב, אני עד היום מצטער, ההורים שלי חתמו על ויתור, לקחו אותנו חזרה למעברה. גבירותיי ורבותיי, פואד בלס. תודה רבה. והנה אני עובר עכשיו למדלן. מדלן, מדלן זה גם כן מהשמות הבריטים. למה אנחנו העיראקים היינו אנגליזים. אנחנו כל עיראקי היה אנגלי, אנחנו היינו אנגלים ובשמותינו מצלצלים, הוא היה נתמדנה וסימנה אל צ'לב בובי, אפילו הכלב התאנגלז אצלנו וקראנו לו בובי. עכשיו, יהודי שהיה לו כלב, באופן אוטומטי הוא היה בובי, ואם לא היה לו כלב, אז הוא היה הולך ככה ברחוב, חליפה, שלושה חלקים כזה, עם חפתי מזהב וזה, בובי! בובי! Where are you? בדל ענק, ונק? ונק? בל ענק? בובי! שידעו שיש לו כלב, והוא גם כן אנגליזי. אז מדלן, את מגיעה מעיראק. תני לנו את התיאור של הטיסה שלך ככה לארץ, לאט לאט. ב-1951, בשישי לשישי, הגיע התור שלנו לבוא לארץ. בעלי לקח טקסי ונסענו לשדה תעופה עם שני ילדים. עלינו, נתנו לו כל אחד כמה שנתנו לנו בגדים, בא מטוס ועלינו. עלינו והמטוס נוסע, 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 ופתאום ראינו שהגענו. כל האנשים התחילו לעשות כפיים ולקרוא, צמחנו. יצא מישהו מטייס, בחור אחד, הוא אומר, לא הגענו, חזרנו לבגדד עוד פעם. זאת אומרת שהכפיים היו תחי בגדד. לא לעשות רעש. ירדנו, לא רצו להכניס אותנו בתוך העיר. נשארנו בחודש שישי כל כך חם, נשארנו בשדה תעופה, שמש חמה, ולא ידענו מה לעשות. למה לא מכניסים אותנו? בא אחד מהערבים, הוא אומר, אתם לא יודעים, אתם הולכים בלי לחזור. רוחה בלה רג'ה. רוחה בלה רג'ה. אגב, זה כדי שתבינו, ללכת על מנת לא לחזור, אחד הדברים שעשו זה לקחו את הדרכונים ולקחו את התמונות ולקחו את כל מה שהיה כדי שחס וחלילה הציונים לא ירגלו אחרי עיראק, ונתנו לאנשים פתקים כאלה עם חותמת one way ticket באנגלית ורוח הבלה רג'עה בערבית, שזה בעצם הליכה שלו על מנת לחזור. כשאתה אומר למישהו בעיראק רוח הבלה רג'עה, אתה אומר לו לך תמות. זהו. אז עלינו, הגיע מטוס אחר, עלינו במטוס, הגענו לשער העלייה בשעה שהיה בשעה שבע. כשהיינו בשדה היה חם והיה שמש. הבן שלי היה, שמע יהודה, היה בן שנה. יהודה תקום. תקום, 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 תעמוד, תעמוד רגע אחד. וואלה, יהודה, עכשיו, עכשיו זה לא הדודה רופחה, הייתה לי דודה שמחה, הייתה יותר גרועה. הייתה אומרת לי, וואי, לא ראיתי אותך מאז הברית מילה שלך, באמת לא השתנית. הגענו לישראל בשער העלייה, הילד היה חולה. אצל העיראקים אין שער עלייה, יש שער עלייה, זה ככה. יענו, אנחנו היינו בארמון. הוא היה חולה והיה לו שלשול, בעלי אמר לי, תראי, באה אחות, לוקחת אותו לבית חולים. נתתי לה אותו. לקחתי את הבת ובעלי, והלכנו, היה שריפים בשער העלייה, והיה מיטות, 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 נתנו לנו מיטה ככה בצד. ישבנו בשעה שבע, לקחו את הילד. בשעה תשע, הבעלי אמר לי, בואי נלך למחנה, נעבור קצת. אנחנו הולכים, הולכים, וחושך, אין אורות, קצת אורות ככה, ואנחנו הולכים, ופתאום אני שומעת ילד בוכה. אני מסתובבת בצד ימין, ואני רואה לולים של עופות בקיר, עם רשת, רשת. אנחנו סובבתי, ואני רואה בן שלי בתוך הלול הזה. בעלי שבר את הדלת, והוצאנו את הילד,
לקחנו אותו לשריף איפה נתנו לנו, ועד היום אף אחד לא אמר לנו איפה הוא, ולא שאלו ולא כלום. אתם רואים, יש כאלה שחזרו. אחר כך ביקשנו, גיסתי הייתה פה בנס ציונה, ואנחנו רצינו בנס ציונה. היה בעיות, לא נתנו לנו, כן נתנו. אחר כך עלינו באותו מסע, באנו לנס ציונה, נתנו לנו אוהל, ישבנו, היה שנה גשומה, היה גשם, לקחנו את הילדים, ישבנו במיטות יחד עם הילדים. אחר כך ישבנו, ואז נתנו לעובדים כל חודש 12 ימים עבודה. ו-12 ימים את יושבת בבית. אז אני הלכתי לשכת עבודה, אולי פה יש ותיקים יודעים, בחורה שנתנה עבודה, קוראים לה שרה. מישהו מכיר אותה שרה ניניו. שרה הייתה נותנת עבודה. כן. הלכתי אליה, אמרה לי, את רוצה לעבוד בחקלאות? אמרת לה, לא חשוב, איפה שאת רוצה אני אלך. נתנה לי למכון וולקני. מכון וולקני היה בבית עובד, אחרי בית עובד, לפני שעבר לבית דגון. אני הלכתי באוטובוס, היה עד... והתקבלת והתחלת ללמוד. כן, אז אני במעברה, קודם כל היה שיעור הערב פתחו לנו, והלכתי כמה שנים ללמוד שם שיעור הערב. היו אנשים צחקו עליי, אז הייתי מחבא פה את המחברת והייתי הולכת. בסוף אמרו לי שאנחנו שולחים אותך למכון וולקני, תלכי לעבוד בחקלאות. הלכתי לעבוד, ירדתי בבית עובד, פתאום אני רואה עגלה עם סוס, ובחור עושה דיה, דיה. אני אומרת לו, דוני, אולי אתה יודע איפה מכון וולקני? הוא אומר לי, בואי, אני המנהל. קוראים לו גרין, פנחס גרין גר בבית עובד. אולי גם מישהו מהבתים יודעים. פנחס גרין היה האיש על הסוס, והגברת הזאת שלמדה עברית בשיעורי ערב, הפכה אחרי 40 שנה לעובדת המצטיינת ביותר במכון וולקני. והפכה לאחת ממנהלות, המנהלות במכון וולקני, כך שזה פשוט תענוג לשמוע. אדון קרמלי, אדון קרמלי, אדוני המהנדס, כן? אני לא... עוד הימים, נהייתי מהנדס. נכון, ואתה כבר כנראה, מאז שהיית ילד, היית כבר מהנדס, רק לא ידעת. לא ידעתי, יכול להיות. תן לנו את התמונה של המעברה, נס ציונה, מהימים ההם. הגענו למעברה אחרי טלטולים ברכבת, משער עלייה, שישנו לילה אחת על מזרונים, אני המבוגר, שני אחים קטנים, והורים... המבוגר הוא בן 13. 13, והורים צעירים. עכשיו, למחרת, כשהתעוררנו, אמרו לנו ללכת לאכול. עמדנו בתור כשעה, שעה וחצי, קיבלנו ספל מתכת עם איזשהו מים, אמרו תשתו לגימה, זה התה. אני קיבלתי פרוסת לחם עם משהו מרוח מאוד, מלוח, ואבא שלי קיבל פרוסה עם זנב דג מלוח. שהוא לא ידע בתרבות האוכל שלו מה זה ואיך אנחנו אוכלים. האמא שלי כשהיא ראתה את זה ישר שמה את זה על המחבת. כן. אגב, את זה הבאנו לאוהל, חילקנו את זה עם שני אחים. מזל שאמא שלי הכינה חבילה של ביצים קשות, תפוחי אדמה מבושלים, היא כנראה שהבינה משהו בדרך יכול לקרות. עכשיו, ברכבות שנסענו, זה רכבות לא נעים להגיד של בהמות. שערים כאלו גדולים עם מנעולי ברזל, מלוכלך, מסריח, אנשים ישבו בערימות. עכשיו, נהג הקטר כנראה שכח שהוא מוביל אנשים, וזה היה קטר של קיטור, לא כמו היום הדיזלים. הוא נסע בבת אחד, כולם נשפחו אחורה, אחד על השני. הוא עצר באופן פתאומי, כולם נשפחו חזרה קדימה. בסופו של דבר ישנו לילה אחת בתוך הרכבות, הגענו למעברת נס ציונה. מה אתה רואה? אני אומר לך את האמת, אני בילדותי, כשסיפרו לי על ארץ הקודש, ארץ ישראל, חשבתי לראות דמויות מהתנך, חשבתי לראות את בית המקדש, קבלת פנים אחרות, פתאום אני רואה אנשים מוזרים. עם, איך נקרא, זה למדתי יותר, פאות, אחד מהם היה חבר שלי בסוף,
עם כפיות, עם תרבושים, מדברים שפה שונה. פתאום הגיעו קבוצת אנשים שהכנסו אותם בצריפים, אמרו אלו בוזבוזים. בקיצור, הייתי בהלם גמור, והימים יגידו, אחר כך היה אירוע אחר, שברחתי מהמעברה. הלכם, הלכם, כך יוצרים קרמלי בארץ הזאת. אבל ברחתי. זה סיפור אחר. דוד שלום, אתה היית הילד עם האלה. כשהיו אומרים ככה, התכוונו לתימני. זו הייתה תנועה, הוא כזה. זאת אומרת, ספר לי מהצד שלך. אנחנו עלינו ב-49 מעדן, הגענו לעין שמר, ובעין שמר היינו באוהלים, ואז בתקופה היא ירד ברד בשלג מאוד כבד. השנה 1950, 50. בשני לפברואר יורד שלג 20 סנטימטר בתל אביב. נכון. שלג בכל הארץ, מרחובות ועד החרמון. כל המעברות מכוסות בשלגים, מגייסים את הצבא להוציא את האנשים מהבוץ ומהבלגן. משם, מעין שמר, אחרי שפינו אותנו מעין שמר, הביאו אותנו למעברת נסיונה, עברנו באוהלים. המעברה הייתה מצד מערב לכיוון מכון בולקני, שם היינו בערך עד 52, ב-52 קיבלנו צריפים. אני זוכר, הצריף שלנו היה 197, גרנו שם. האמת היא שאנחנו, רוב האוכלוסייה במעברה, רובם היו משפחות עיראקיות, חלק רומנים, חלק פרסים, והיו בערך איזה 30 משפחות של תימנים. וכידוע, אני גדלתי הרבה בין המשפחות העיראקים, אהבתי את התרבות שלהם, גדלתי, למדתי את השפה שלהם. השוק תחכי ערבי אמין? يعني עיראקי? נוס בנוס. מה אני רוצה להגיד? ואנחנו, יהדות תימן, בדרך כלל באה מתימן עם פאות, ואנחנו למדנו בבית ספר דתי, שזה היה פה איפה שהיה פעם חברה קדישה, ואנחנו, הילדות הייתה מאוד קשה, אנחנו עבדנו בכפר אהרון, בחקלאות, בכל מקומות בשביל להחזיק את המשפחה. מי גורם לך להיפטר מהפאות? מה שגורם לקרות לפאות, אני בתור ילד, הייתי אלוף הג'ולות, והייתי מנצח את כל הילדים. עכשיו הייתי לוקח את הג'ולו, הייתי הולך ומחביא את הג'ולות, הייתי שם אותם בכיס, וחופר מאחרי הצרי ומחסה, חופר ומחסה, וכל הילדים מחפשים איפה אני שם את הג'ולות, ואני רואה אותם שהם באים, והם לא יודעים שאני שם אותם בכיס. האמת היא שבגלל זה היו מקניטים אותי והיו מושכים לי את הפאות, וזה נקרא בערבית הבוזלוף. כל הזמן היו מושכים לי והיו מציקים לי. לא ידעתי איך להתפטר מזה. אז יום אחד אני מספר לאחי זכרונו לברכה שנפטר, אם לא תשמע, מה אנחנו עושים? אומר לי, תשמע, בוא נוריד את הפאות. אמרתי לו, תשמע, בשבילנו יהדות תימן, פאות זה דבר חשוב. מה יגיד אבא? אומר לי, תשמע, מה יכפת לך? נקבל פעם מכות ונשכח מזה. כי היינו סובלים. היינו סובלים קשות. אז יום אחד, אנחנו בדרך כלל, אנחנו כל יום שישי, אני יושבים כל הילדים עם הבנות, וחוזים לפרשת השבוע, שניים מקרא ואחד תרג'ום. אז האחי אומר לי, בוא נעשה את זה. אנחנו הורדנו את הפאות, אני ואחי. אנחנו יושבים ביום שישי, אבי מסתכל עלינו, היה בהלם. הוא רואה שאנחנו בלי פאות. הוא אומר, תתחילו לקרוא. התחלנו לקרוא. ככה, ואנחנו רועדים מפחד, הוא הוציא את החגורה, אז באנו עם ארגזים שהייתה קשורה עם חגורה, הוציא את החגורה והתחיל להצליף בנו, אחד, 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 ובסוף, אחותי הקטנה שיותר קטן ממני עמדה בצד, היא בטעות חטפה בברזל של החגורה, התעלפה, ואבי הפסיק את המכות, וככה ניצלנו, וככה, ניצלנו גם מהמכות של אבא, וגם ניצלנו מאבו זלוב שהם מושכים לנו את הפאות כל הזמן. דוד שלום. אני זכריה בן עזרא ולחמי לחמה ענייה, וגר אני במעברה אצל הכביש לנתניה.
בחורף יעקור חודר, בקיץ ימחניק לי, אבל איני דורש יותר, זה מה שיש מספיק לי. פה כל עשיר וכל עני מוצא פגם אומום לו, רק האחד התמוני עוד לא חסר מאום לו. ימי פילל, ימי מילל, שיזכרני הגואם, אם נתקיים מה שיבטיח ובמלך המשיח, הכל כדאי וטוב אם רע, נאום זכריה בן עזרא, זכריה בן עזרא. צעד שצעדתי, הכל כדאי חלל היום, נאום הגבר בן גוריון. (מחיאות כפיים)